על ידי זהב שיפוץ נקמת צוריין ולך מבחר כלים כזה מדהים אפילו באיקאה אהבה מקלים שומע מוזיקה וקצב יפנים למוזיקה של סיק סיק פריק די רציני ולמד לך באייפוד 4,000 שיר למקום אתה לא זז בלי המכשיר היום חוגש 60, אבא שלנו אנחנו נרגשים, איתך כולנו מאחלים רק טוב, תמשיך לחיות באושר ולקמל לאור, וגם לשמור על כושר ביחד לכבוד במשטרה שנים רבות מאוד היית עסקת בתחום התנועה והבילוש דברים רבים וחשובים מאוד עשית ממך נתנו תמיד כולם שאין ייאוש וזה שף יאהבה ומה של סבא ארבע יום הולדת שמח, מזל טוב המון המון המון, שכל מה שתרצה יתגשם, שתהנה, שתהיה אחלה שנה, משיקות, מתגעגע ואוהב המון המון. אז נולדת אהבה שלוחה לך ברכה שים של אהבה בא היום חוגג 60 אבא שלנו אנחנו נרגשים איתך כולנו מאחלים רק טוב תמשיך לחיות באושר ולתמלן לרוב וגם לשמור על כושר
נראה מי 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 לאט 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 כן כן, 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 מרחוק. החלפת זוגות, נו, נו.